שלום לכל תלמידי איזיווי, היום נפתור את שאלה מספר 7 בנושא תכונות מספרים. שואלים אותי על השארית מחלוקת A ו-B, זאת אומרת A חלקי B, ואומרים לי שהשארית היא 7. יש איזשהו מספר והשארית היא 7. שואלים אותי מה נכון בהכרח. כאשר שואלים אותי על בהכרח, אני יכולה להציב מספרים מהראש. אז בואו ננסה להציב מספרים מהראש. אני רוצה בעצם לפסול 3 תשובות ולהישאר עם תשובה אחת שהיא תהיה התשובה הנכונה שלי. בתשובה הראשונה אני רואה ש-A גדול מ-B. איך אנחנו יכולים לפסול אותה? אם A יהיה קטן מ-B. בואו ניקח לדוגמה את A שווה 7 ו-B יהיה שווה 9, ולכן נקבל ש-7 חלקי 9. אנחנו רואים ש-A הוא בעצם לא גדול מ-B אלא קטן מ-B, לכן תשובה מספר 1 נפסלת. בואו נראה מה אומרת תשובה מספר 2. תשובה מספר 2 אומרת ש-B קטן מ-A. זה בעצם אומר אותו דבר. אבל בואו נראה. האם B 9 הוא קטן מ-A 7? התשובה היא לא, ולכן גם תשובה מספר 2 נפסלת. עכשיו שואלים אותי, שבתשובה מספר 3 נותנים לי השארית מחלוקת B ב-A, בואו נכתוב את זה, B חלקי A, השארית היא קטנה מ-7. אוקיי, במקרה שלנו יצא לנו שהשארית של B חלקי A זה 9 חלקי 7, ולכן השארית היא אכן 2. אוקיי, 2 זה באמת קטן מ-7. אבל רגע, שאלו אותי בהכרח, אז בואו נעשה עוד בדיקה. אולי יש דרך שאני יכולה למצוא שהשארית היא דווקא לא תהיה קטנה מ-7 אלא גדולה מ-7. בואו ניקח לדוגמה מצב בו A הוא 16 ו-B הוא 9. אני מזכירה ששאלו אותנו על B חלקי A. בואו נציב 9 חלקי 16, השארית של זה תהיה 9. ולכן גם תשובה מספר 3 נפסלת, ותשובה מספר 4 היא התשובה הנכונה שלנו.